ב-14 לאוגוסט נכנסות לתוקף תקנות הגנת הפרטיות החדשות. זה רלוונטי לכם? מה בכלל זה אומר? אני גלעד מהרמטיקון, בואו נעשה קצת סדר. חוק הגנת הפרטיות לא חדש, הוא כולל כ-20 תקנות שדורשות ונותנות הנחיות לשמירת מידע לארגונים שמחזיקים במידע פרטי. אז מה חדש? בעצם בתיקון 13 שנכנס עכשיו לתוקף, הרשות להגנת הפרטיות קיבלה סמכויות לאכיפה ומתן קנסות. לכן זה הזמן ליישר קו ולעמוד בחוק כדי להימנע מקנסות. כל ארגון ששומר מידע פרטי על אנשים, עובדים, משתמשים, מטופלים, כל מידע פרטי בעצם נדרש לעמוד בתקנות. התקנות מסווגות לפי גודל המאגר, כמות הרשומות וסוג הידע, את חומרת הדרישות, אם זה מידע רפואי, פיננסי או סוציאלי, הדרישות עולות ככל שהפרמטרים האלה עולים. יש כל מיני דרישות שנמצאות בתקנות בכמה תחומים, דרישות טכנולוגיות, הגנה על מחשבים, אבטחת מידע, תחנות קצה, שרתים, כל מקום שבו נשמר המידע, רלוונטי לדבר הזה. הדבר השני, נהלים שקשורים לתהליכי עבודה בארגון והדרכה לעובדים. הגורם האנושי הוא עדיין החוליה החלשה בכל מה שאנחנו מדברים בשמירה על המידע, ומשם מגיעות רוב המתקפות. והפן השלישי זה בעצם הסדרות רגולטוריות, איך אנחנו מעבירים מידע לצדדים נוספים, לספקים, לשותפים, מה מותר לנו ומה אסור לנו בהעברת מידע מחוץ לארגון או מחוץ לעשות. זה בשלב ראשון, לסווג את המידע, להבין איזה מאגרי מידע יש לנו, איפה המידע נמצא ומה עם תהליכי זרימת המידע, לאן בעצם הוא מגיע. הדבר הבא שאנחנו צריכים לטפל בכל הפן הטכנולוגי, אנחנו צריכים למפות את כל הסיכונים, להבין אותם בדיוק מהיכן יש לנו חשיפות, ולייצר כלי הגנה לכל תשתיות הרשת והמחשוב שלנו. והדבר השלישי, צריך לכתוב נהלים, אבל לא מספיק לכתוב נהלים, צריך גם להטמיע אותם, כמו שאמרנו, הגורם האנושי או החוליה החלשה, הוא צריך לדעת בדיוק איך לעבוד, מה מותר ומה אסור. בסוף, אנחנו צריכים לעשות תזכיר, לעבור בצורה מסודרת, על ידי גורם שמכיר את התקנות ומכיר את הדרישות, לעבור על כל התקנות ובעצם לראות שאכן אנחנו עומדים בהן. המלצה חמה שלי, תפנו למומחים, כאלה שכבר מכירים את התהליך ויודעים לעשות את העבודה, בדיוק מה שצריך, לא יותר מדי ולא פחות מדי, כדי לעמוד בדרישות החוק. עם 15 שנות ניסיון ומאות פרויקטים שאנחנו ליווינו, אנחנו יודעים את העבודה.